יצאנו להר גריזים לספוג את חגיגות זבח הפסח השומרוני. السلاني وامي علي موشيني السلام على الموسى ادي مني ومي ماشي. לפי המסורת השומרונית הם ישראלים טהורים, חלק מעם ישראל ונושא מורשתו האמיתית. מגדירים עצמם כיהודים המכירים רק בתורה שבכתב, צאצאים לשבטים אפרים ומנשה. ברובם חיים בשומרון, בהר גריזים ובחולון. העדה מונה כ-700 נפש, בימי פריחתה מנתה מעל 1,000,000 נפש. העדה היחידה שלא עזבה את תחומי ארץ ישראל מאז ומעולם. קבר יוסף הוא קבר צדיקים המקודש לשומרונים, ליהודים ולמוסלמים. מתחם השחיטה והניקוי, מתחם הצלייה באש גלויה, אזור ישיבה לבני העדה ומוזמנים. האירוע משך אורחים רבים מכל קצווי הארץ וגם תיירים. אנשי העדה וקהל האורחים מתארגנים לטקס. הטקס מנוהל על ידי הכהן הגדול, מלווה בתפילות לכל אורך הטקס. מדינת ישראל מכירה בהם כיהודים לכל דבר. הרבנות לעומת זאת אינה מכירה בהם כיהודים. השם שומרונים גזור מהתיישבותם בשומרון וגם שומרים על התורה. השנה חל החג ביום שישי. בגלל כניסת השבת קיימו את האירוע בשעות הצהריים. בשנים רגילות האירוע מתקיים בשעות הערב. מכינים את המאכלת ואת הכבשים לשחיטה. הכהן הגדול מברך את העדה ונותן את האות לפתיחת חגיגות הזבח. השומרונים האמונים על הכנת הזבח בפעולה. משפדים את הכבשים בשיפודים ארוכים, מאפשר הכנסתם לבורות בעמידה. מה שכתוב בדיוק אפילו. מדברי מר כהן, העדה חוגגת את החג כמו שכתוב, לא כדי להרשים את המבקרים. כל יום אוכלים מצות, המצות דומות לפיתה בדואית, אוכלים גם מרור, את המרור מכינים מצמח הקרוי חסת המצפן, הגדל כאן על ההר. הטעם שלו מאוד מר. כל משפחה מקבלת את חלקה מזבח הפסח. חוגגים את החג במסגרת המשפחתית. כל בן עדה מצווה לאכול מן הזבח ולו קורטוב. אנחנו משתמשים בכתב העברי העתיק שכל עם ישראל, אין דבר, שכל עם ישראל השתמשו בכתב הזה ובאלף בית הזאת עד שבאו עזרא ונחמיה הסופרים ושינו לכתב שאנחנו משתמשים יום יום. נכון, עזרא ונחמיה פיתחו את זה. ועכשיו עוד קטע. קטע של מה? שירה? תפילה. السلاني وامي علي موشيني السلام على الموسى ادي مني ومي ماشي שמן המים